שרים פליפ אחרי חודשיים בקוארנטין. קוארנטין. קוארנטינו. מה זה ה-300 הדלפין הזה? אז מה קורה חבר'ה? הרבה זמן לא דיברתי למצלמה, אבל נראה לי שהגיע זמן לבלוג בעברית. אני כבר חודשיים בבית, יוצא לעתים ממש רחוקות. קורונה, בידוד, מכירים את כל העניין. ועכשיו סוף סוף הגיע הזמן, אולם הבוזה נפתח, ואני נוסע לסשן פרי סטייל אחרי חודשיים. האמת שאין לי ממש רעיון של מה שהולך לקרות, יכול להיות שאני אצליח דברים שהצלחתי, יכול להיות שדברים נאבדו לי. מעניין אותי ממש לדעת מה יקרה, אבל האמת שאין לי מושג בכלל. אז יאללה, בואו ניסע ונראה מה הדיבור. יאללה, מחכה לתום, ולכל מי שחדש פה, תום זה אח שלי התאום. אנחנו מתאמנים ביחד כבר 7 שנים בסטריט וורקאוט, שזה הרבה. אז יאללה, אני מחכה לו ונצא, מקווה שאני זוכר איך נוהגים, ויאללה למבוזה. אז הגענו למבוזה, אני פה עם תום, אילי, ברדוגו, מי שלא מכיר, אילי, לדעתי אחד הילדים, או אולי להגיד הנערים, הכי חזקים בארץ בדינמיקה, ובדרך גם בסטטיקה עכשיו, נכון? עובד חזק. בן כמה אתה עכשיו? 14. יש עתיד גדול לילד. אני אישית התאמנתי איתו הרבה, יכול להגיד שיש לו המון פוטנציאל והוא גם בחור טוב שזה הכי חשוב. אז יאללה, ניכנס למבוזה, כמו שאתם רואים אנחנו כבר פה, לאימון הפתוח של כן. בואו נראה איך יהיה. יאללה ביי חבר'ה, נתראה באימון, שזה עוד כמה שניות. יאללה, אז אחרי חודשיים, מנסה גינגר, בואו נראה מה יהיה. האמת שאני חושב שאני אצליח, די בטוח, נראה לי שגם זה יהיה יחסית נקי, אבל אי אפשר לדעת מה יקרה, יש מצב שאני אמור. אני אומר שזה שניים. לא, לא, אני עושה אחד, אני לא מנסה שניים, כי אני רוצה לעשות רק אחד קודם, כי לראות מה עם הידיים שלי, כי אני לא רוצה להיקרא, ואז לדפוק לי את כל הסשן. יאללה, עושים ככה, ככה מחזיקים? כן, ככה. איזה אחי, ככה אחי, What the fuck, אחי? זה היה מוזר. אילי, טוב, אתה התאמנת כבר בזמן הבידוד, נכון? כן. אז אתה לא פעם ראשונה עכשיו דינמיקה. אז ראים הולכים לעשות את תרגיל דגל שלו, 540. היה עושה, כמה ברצף עשית בסי? 5 בסי. הוא הולך לעשות עכשיו אחרי הרבה זמן שלו. או, שיט, אחי, מה? איזה... השושלת שלי. השושלת שלו. אוו, שיט, קרוב. אוקיי, אז מי שאתה בוגרסקי, למי שלא מכיר, אגדת סטריט, כמה אתה מתאמן? 9 שנים. אוו, שיט, בין הראשונים בארץ, כאילו, ליטרלי לימד אותי כשהתחלתי דברים, כאלוף ישראל הראשון, נכון? כמה פעמים? לא, לא הראשון, הראשון זה אביב הלוי. כן, אז אגדת סטריט, ואתה גם עשית הראשון שרים בארץ, נכון? כן. אני הייתי השני, לפני זה 5 שנים אחי, 4 שנים. אז יאללה, שרים. יאללה, יפה. עוד פעם, מישה, הכל טוב. אתה צריך לעשות כזה. תן עוד אחד, מישה, יש לך את זה. אבל הוא הביא טכניקה שונה טיפה. אתה צריך לצפות לכלום, אבל לא מבין למה. אוו, שיט, 390. אוו, שיט! איזה חמדן! איזה גבר שנסתדבר. יאללה, 540, אחרי חודשיים. בוא נראה. הראשון היה שחור, קצתי, ממש רחב. והשני היה כזה... נאוב. קצת מסריח. תום, מה אתה מביא? 300. יאללה, סע. אבל שיהיה נקי. סגו. אוו שיט. אוו שיט, אחי. איזה חמדן. בשר חמדן. אוו שיט. מה?
בייל, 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 בייל. הקטע בתום אחי, הוא לא זוכר את הרגילים, הוא פשוט עושה עם הגוף מה שהוא רוצה. צריך לפעמים, אני לא מבין את זה. היידה 500. היידה. אוי, אחי, זה הנוטס. זה מתאמן שלי, זה מתאמן שלי, זה מתאמן שלי, עידו עמית ואופרי. גברים אחו שרמוטה, תגידו שלום לבלוג. אהלן. היידה. שרים פליפ, אחרי חודשיים. בקוארנטין. קוארנטין. קוארנטינו. מה זה ה-300 הדולפין הזה? יצאת הדולפין. טוב, יאללה, תום, סע. 540. בום! אוו, שיט. אוו, שיט. אוו, דאם. סע. למה אתה מספר אבל דברים? נראה לי ספוילרים על פאודה. טוב, אני מת, איזה מוזר זה היה, התחלה. איזה כיסוי. מה? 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 די, קיבלתי דודה, קיבלתי דודה, קיבלתי דודה, אחי, קיבלתי דודה. ידע לו כתפיים! אני לא מאמין לך, אחי. עזוב. הוא חזר לו. מה, יש לי צרכים, מה זה היה? יש לי קצת חחורת, אחי, אני אגיד לך את האמת, אני לא רגיל לזה. אימא לב. אבל אל תסתוגע שאני ענקי. הטריפ היה קצת מסריח, אבל איזה תסביכים אכלתי. היה לצדדים. תסביך מכל סוג. אבל אחרי זה סידרת עצמך, היית ישר כל הזמן. כן, אה? וואו, תסביך מין, תסביך. רגע, עשיתי... תסביך משבר גיל ה-40, הכל. אני עושה קומבו ארוך, ואני כל כך מרוכז בקומבו עצמו כשאני עושה אותו, ואני לפעמים פשוט זורם בפרי סטייל, אני לא חושב על הקומבו לפני זה, ואז אחרי שאני מסיים אותו, אני כאילו חוזר לעצמי, ואני אשכרה לא זוכר מה עשיתי. פשוט לא בטוח מה עשיתי. וזה הסיבה שאם אני שואל את חברים שלי כאילו אחרי הקומבו, רגע, עשיתי טריפל לגינגר, ואז אני גם מתלהב מזה, כי כשאני בפול הייפ כאילו, ואני בתוך הקומבו גם, אני יכול לזרוק דברים שאני לא ציפיתי מעצמי לפני זה בכלל לזרוק, ואז שאני חוזר כאילו לעצמי סוג של, אני פשוט מתלהב עם הקומבו שעשיתי. אז זה הסבר למה שראיתם עכשיו, ותהנו מהמשך של הוולוג. יאללה, תום הולך להפתיע. או, הוא בא טריפל. או. זה מילה ממש טוב, לא יודע למה זה חזרים. כן, היה טוב, אחי. שיקח. הלאה, אילאי. כמו שאתם רואים, אנחנו רוצים לסלק קצת יותר רציני פה. וואו, שיט, זה היה כל כך יפה. זה היה כל כך יפה, אחי. לא, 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 לא. לא, לא, לא. לא! מה? מה? תצטער, ריצ'ר. אני לא מה... זה עיקרון שריר. ידעתי, רציתי... מה? לא, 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 לא רוצה, לא היי! מה זה? טוב, אני לא מצליח לאבד. לא. אני רוצה דאבל ותפס סיפה. לא מאבד את ה... לא מאבד את ה... לא רוצה! לא. הולי שיט, אני לא מאמין שאתה עושה את האייסבול הזה שראיתם עכשיו, ואני הולך עכשיו לנסות אליופ אחרי חודשיים של בידוד. תזרים אותו אחרי זה לגינגר. אלי סנו. תזרים אותו! תזרים אותו לגינגר, לגינגר! טוב! אוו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 ו
אני עושה סטטיקה איתם, פעמיים בשבוע. זה בעצם מה ששמר לי על הסטטיקה, אפשר לומר. אבל הגינגרים היו טובים, הרגע שאני זורק אותם ממש טוב. אהבת. האמת שהייתי יכול להביא עוד אחד, אבל תפסתי אותו לא ממש טוב את השני. יפה מאוד, אחי. תודה. יפה מאוד. מאמין בך. אחי, זה נקי. יואו! סמק. אני לא מאמין לך. מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? הכי נהיה כזה בחיים. וואו, אתה מה זה? זה לא היה בעיה, רציתי שם 500. מה זה? אחי, יקר אתה, אימא לך.
טוב חברים, אז החלפתי על השעה לסיגמה. אתם הולכים לראות זוויות טיפה שונות עכשיו. וואו! היית אדם צריך את זה כבר. לא. רגע, פוקוס. אוו, שיט אחי. תום מנסה סלטה ראשונה, אחי חודשיים. למי שלא יודע, תום עושה סלטות אחורה כבר הרבה שנים, והוא בין האנשים הכי טובים בעולם שאני מכיר שעושים את זה מבחינת טכניקה. זו דעתי האישית. זו דעתי האישית, עולה בתחרות, אבל יש לו טכניקה מטורפת. בוא נראה מה הדיבור אחרי חודשיים. סקו! עוד אחד? Hell yeah! יאללה חיוב אילי, סע! מה זה? סע אותו דבר, סע אותו דבר! מה? אני מת, אומר פעם דברו איתו בכסלב, בקיצור. טוב, אימאלה. טוב חבר'ה, אז שיער שלכם מקלחת. כמו שאתם רואים, נגמרה הסלולה למצלמה, אבל בדיוק בזמן רוב האימון הראיתי לכם. מה שעשינו אחרי זה היה קצת סטטיקה. הלך לי ממש טוב בסטטיקה. הלך גם לכל שאר החברים, למישה, לתום, לאילי, הלך טוב בסטטיקה. גם למתאמנים שלי. והיה ממש כיף, אני חושב שהאימון הזה היה מאוד מוצלח, אני מאוד מרוצה ממה שהיה בו, ואני חושב שזה התחלה של עידן חדש בשבילי בסטריט. ולסיום, תודה רבה שהצטרפתם, מעריך את כל אחד מהצופים, כיף לי שאתם איתי. כמה דברים, דבר אחד, אם אהבתם ואתם עוד לא רשומים, תעשו סאב ותנו לייק לסרטון, וכמובן כמובן הכי חשוב לי, תגיבו את מה שאתם חושבים. אני מאוד רוצה לשמוע מה אתם חושבים, ואני מאוד רוצה לתקשר איתכם מעבר לסרטון עצמו, כי בסרטון רק אני מדבר, ואני כן רוצה לשמוע מה אתם אומרים. דבר שני, אם אתם רוצים לראות עוד תוכן שלי, יותר עדכונים מחיי היום יום, אתם מוזמנים לעקוב אחרי באינסטגרם, זה האינסטגרם שלי כאן, מוזמנים מאוד לעקוב ולשלוח הודעה, מי שרוצה. אני עובר על רוב הדעות, וכל הודעה מכבדת והגיונית, אני עונה לה. זהו, נראה לי שסיימתי, אז למשפט הסיום החדש של הוולוגים, דברו איתי בכסלב. יאללה ביי.